פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו פרשת ראה שנת תשפ"ג. פרשת ראה היא הפרשה השלישית מתוך שיבה דנחמתה, לאחר שבהפטרה הקודמת שקראנו בשבוע שעבר כנסת ישראל מסרבת לקבל תנחומין, ותאמר ציון עזבני השם והשם שכחני. אומר הנביא בפרשת השבוע שלנו, בהפטרה של פרשת השבוע, ענייה סוערה לא נוחמה, כנסת ישראל לא מקבלת תנחומין, ולכן בפרשת שבוע הבא, בהפטרת פרשת שופטים, נקרא שהקדוש ברוך הוא אומר, אני בעצמי הולך לנחם אותה, וזה אנוכי אנוכי הוא מנחמכם. השבת הבאה לנו טובה היא גם שבת מברכים חודש אלול, בעזרת השם ביום חמישי ושישי בשבוע הבא יהיה ראש חודש אלול, והרבה הרבה דורשי רשומות מצאו רמזים במילה הזאת ראה לעניין של חודש אלול, או ראש חודש אלול הגיע, או ראש חודש אלול השבוע, הרבה ראשי תיבות שראיתי מסביב לעניין הזה. אנחנו היינו רוצים היום לעסוק בנקודה אחת שקשורה לפרשת השבוע, למרות שהליבה של הדברים נמצאת בפרשת כי תבוא, אבל התחלת הדברים נמצאת בפרשה שלנו. בואו נתחיל לקרוא את הפסוקים הראשונים בפרשה וננסה להבין אותם בסייעתא דשמיא. פותחת הפרשה, ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וקללה. כותב רש"י, ברכה וקללה האמורות בהר גריזים ובהר עיבל. מה שנאמר בתורה, ראה אנוכי נותן לפניכם היום, זה לא אומר השבטי חכמים, זה לא הקללות והברכות שנמצאות בפרשת בחוקותיי, ולא הברכות והקללות שנמצאות בפרשת כי תבוא, אלא כאן הכוונה להר גריזים והר עיבל, גם זה נמצא בפרשת כי תבוא, שם אומרת התורה ששישה שבטים עולים להר אחד ושישה שבטים עולים להר שני. אומר רש"י, ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וקללה. השאלה הראשונה שכל המפרשים שואלים, לא שייך לראות ברכה וקללה, זה לא דבר שקשור לראייה, זה דבר שקשור לשמיעה, לא לראייה. ולכן באמת בספר באר יוסף, שיש לו מאמר מאוד ארוך כאן בפרשה שלנו, השאלה הראשונה שהוא שואל, מה הלשון ראה? זה ראייה שייך על דבר מוחשי ולא על אמירה דיבור, שבהם שייך יותר לשון שמיעה מאשר לשון ראייה. לכן שואל, מה פתאום התורה כותבת ראה, אנוכי נותן לפניכם היום, אי אפשר לראות ברכה וקללה. לכן הוא שואל, למה זה נאמר? יש בדיחה ידועה מאוד, שפעם אחד העיד בבית משפט על משהו, שאל אותו השופט, אתה ראית או שמעת? אז הוא אמר לי, שמעתי, לא ראיתי. אז הוא אומר, אבל שמעתי את זה דקה אחרי שזה קרה, ראיתי שהוא רש אחרי מישהו, ורצתי אחריו, הוא השיג אותי ולקח סיבוב, ואחרי זה כבר הוא עשה לו פעולה מסוימת. אני הגעתי שנייה אחרי זה, את הריצה ראיתי שהוא רץ אחריו, ראיתי מה שהיה. אחרי זה מסתובבו בפינת רחוב, אבל כשהגעתי לשם הוא כבר שכב על הרצפה. אז מישהו אמר לי, מה היה שם? אז אני אמנם רד שמיעה, אבל ראיתי כבר קודם מה שזה היה. את התוצאה הסופית לא ראיתי, אומר לו, שופט לא שווה שום דבר. צריכים לשמוע, צריכים לראות ולא לשמוע. הוא ירד מדוכן העדים, אז אומר, השופט הזה מטומטם. כך הוא אמר, לא, בלי קשר לרפורמה המשפטית, סתם הוא אמר, השופט הזה מטומטם. השופט אמר לו, מה אמרת? הוא אמר, אמרתי שאתה מטומטם. הוא אומר, למה אמרת שאני מטומטם? הוא אומר, בגלל שאתה אמרת שאתה לא מסתדך על העדות שלי, כי זה היה עדות שמיעה, ואתה רוצה עדות ראייה, אז אמרתי שאתה מטומטם. אז הוא אומר, אתה יודע, מי שאומר דבר כזה, זה שלוש שנים על ביזיון בית משפט. הוא אומר לו, למה ביזיון בית משפט? הוא אומר, כי אמרת שאני מטומטם. שאל אותו הבן אדם, אתה שמעת או ראית? הוא אומר, שמעתי. הוא אומר, לשמוע זה שום דבר, צריכים לראות. הוא אומר, זה מה שאומר, זה לא שר לביזיון במשפט. אם אתה לא רואה, זה לא נקרא ביזיון בית משפט, רק אם ראית. שואל כאן הספר בר יוסף, צריך להבין מה הלשון הזה ראה, זה ראייה שייך על דבר מוחשי, ולא על אמירה ודיבור ששייך בהם ליותר לשון שמיעה ולא ראייה. חוץ מזה הוא שואל, פתח בלשון יחיד, ראה, וסיים בלשון רבים, נותן לפניכם היום. זה מה שאמר. חוץ מזה הוא שואל, מה שאמר אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וקללה, הלא הברכה והקללה שאמר כאן הכוונה להר גריזים ולהר עיבל לאחר שעברו את הירדן, אז מה הוא אומר כאן, ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וקללה? זה לא היום, זה הכוונה בשעה שעם ישראל יעבור את הירדן ויגיע לארץ ישראל, על זה מדובר. ככה שואל הספר באר יוסף כמה וכמה שאלות בתחילת הפרשה שלנו. אנחנו בעזרת השם רוצים לקרוא כמה פסוקים בפרשה ומהם להגיע אל הנושא שאנחנו בעזרת השם נעסוק בו היום.
ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וקללה. וכאן בשלושת הפסוקים עוסקת התורה בברכה והקללה. את הברכה אשר תשמעו אל מצוות השם אלוקיכם, אשר אנוכי מצווה אתכם היום, והקללה אם לא תשמעו אל מצוות השם אלוקיכם, וסרתם מן הדרך אשר אנוכי מצווה אתכם היום, ללכת אחרי אלוהים אחרים, אשר לא ידעתם. וכאן התורה מציינת איפה יהיו הברכה והקללה. והיה, כי יביאך השם אלוקיך אל הארץ אשר אתה בא שמה לרשתה, שאתה תיכנס לארץ ישראל ונתת את הברכה על הר גריזים ואת הקללה על הר עיבל. מה זה שייך לומר ונתת את הברכה? איך אפשר לתת ברכה על הר גריזים? מה שייך למה ונתת את הברכה? אבל כך אומרת התורה. ראיתי שהמפרשים אומרים זה מלשון ולא נתן סיחון עבור בגבולו, הוא לא אפשר, זה הכוונה נתן. והיה קביעך ונתת את הברכה, הכוונה הוא אפשר לשים את הברכה. ואת הכללה על הר עיבל, הלוהמה, בעבר הירדן, אחרי דרך מבוא השמש, בארץ הכנעני, היושב מערבה מול הגלגל אצל אלוני מורה. דבר ראשון, שואל רבי יונתן אביישיץ, כך ראיתי מביאים בשמו, למה צריכים את כל התיאור הזה? הלוהמה, בעבר הירדן, אחרי דרך מבוא השמש, בארץ הכנעני, תכתוב מיד, הר גריזים והר עיבל, אתה נכנס לארץ ישראל, תשאל כל אחד, איפה ההר הזה? ההר הזה בולט מאוד, מיד יגידו לך, למה צריך לכתוב איפה ההר הזה, נמצא כאן, בעבר הירדן, אחרי דרך. השאלה הזאת נמצאת בכמה ספרים, ראיתי זה גם בספר שנקרא החוט של חסד, של רבי אליהו כהן מיזמיר, גם הוא מאיר את ההרה הזאת. הרבה תירוצים נאמרו בדבר, אבל ראיתי תפארת יונתן, שאומר תשובה מאוד יפה, הוא אומר, מכאן אתה רואה שמשה רבינו לא נכנס לארץ, למה? כי כל זמן שמשה רבינו היה חי, היה ענן הולך לפניהם. כי ברגע שאהרון נפטר והעננים היו בזכותו, אומרת הגמרא בתענית דף ט', חזרו ענני הכבוד בזכות משה רבינו. אז אם העננים הלכו, אז איפה שהעננים הלכו? הלכו אחריהם. אבל היות וברוך זין בחודש אב נפטר משה רבינו, אז כבר לא היה ענני הכבוד. אז אין לך וייז, אתה צריך להגיד לו, כיכר שני ימינה, כיכר שלישי שמאלה. ככה יש לך וייז, הוא אומר עכשיו תסתובב, עכשיו תלך, להבדיל כמובן, אותו רעיון. ברגע שאין באים לארץ ישראל ואין כבר מי שילווה אותם, אז אומרת התורה את התיאור המדויק איפה שזה נמצא, כדי שתדע איכן זה נמצא. כך כותב רבי יונתן אייבשיץ. הספר חוט של חסד הולך בכיוון אחר לגמרי, נראה אם נספיק להגיע אל הרעיון הזה. הערה יפה, ראיתי שמביאים בשם הרב יהודה פתיה. הרב יהודה פתיה היה מגדולי המקובלים שהיה לעם ישראל. בספר שלו, מנחת יהודה, הוא אומר דבר מאוד מאוד מעניין. אומר הרב יהודה פתיה, הגמרא אומרת, שארבעה מתו בעטיו של נחש, כך אומרת הגמרא במסכת שבת נ"ה, בבא בתרא י"ז, אומרת הגמרא ארבעה מתו בעטיו של נחש, מי הם? אומרת הגמרא בנימין בן יעקב, עמרם אבי משה, ישי אבי דוד וכלאב בן דוד. זה השמות שמופיעים בגמרא במסכת שבת במסכת בבא בתרא. אומר הרב יהודה פתיה, בזוהר כתוב במקום כלאב בן דוד מופיע שם לוי בן יעקב, כמו בנימין בן יעקב, לוי בן יעקב, כך הוא מביא בשם הזוהר. והאמת היא שיש זוהר בפרשת כי תישא, ששם כתוב שגם יהושע מת בעטיו של נחש. כך כותב הזוהר הקדוש בפרשת כי תישא, כי הוא אומר שהיות והוא לא היה בשעה שעם ישראל עשה את העגל, הוא היה למרגלות הר סיני, אז הוא לא השתתף, אז ממילא לא נגזר עליו עונש מיתה, אלא הוא מת בעטיו של נחש, כך הוא מביא שם. אומר הרב יהודה פתיה, זה מה שכתוב כאן, את הברכה על הר גריזים ואת הקללה על הר עיבל. איזה הקללה? מה זה הקללה ביה הידיעה? הקללה הזאת שנאמרה לאדם הראשון, הרי האדם נתקלל בתשע קללות במוות, והאישה נתקללה בתשע קללות במוות, והנחש נתקלל בתשע קללות במוות, והאדמה נתקללה בתשע קללות, כי מוות לא שייך אצל האדמה. בסך הכל אומר הזוהר, נתקללו ארבעה שהיו שותפים בחטא ב-39 קללות. כנגד ה-39 כללות, יש לנו 39 מלכות, ויש לנו 39 מלאכות בשבת, כל זה שייך למקבץ הזה. אם ככה, אחד הכללות שנגזר על האדם, כי אפר אתה, ולאפר אתה שוב, נגזר עליו עונש מוות, זה חלק מהעונשים שנגזרו עליהם כתוצאה מחטא אדם הראשון. ויות וזה חלק מהתוצאה שיש לנו מחטא אדם הראשון, אומר הרב יהודה פתיה, הוא אומר, ארבע לא מתו בעטיו של נחש, על פי הזוהר, במקום כלאב, קוראים לוי, ואת הברכה, את הכללה הוא אומר, הכללה שנגזרה על האדם הראשון שימות ולא יישאר קיים, אלעפר אתה ואלעפר תשוב, אומר נשאר לנו רק ארבעה שנקראים הר עיבל. מי הם ארבעה? העין זה עמרם, היו זה ישי, הבית זה בנימין והלמד זה לוי.
כך כותב הרב יהודה פתיה, מה שנשאר מהכללה היא של אדם הראשון, יש לך ארבעה שלא מתו אלא בעטיו של נחש, לא היה להם שום עבירה למות. אם אתה רוצה לצרף גם את יהושע, אז אפשר ביוד של ישי לצרף גם את יהושע, וגם זה נכנס בתוכו, ואז הכל יש לנו כאן באופן מושלם, פירוש יפה ביותר. טוב, עד כאן הדברים שיש לנו בסייעתא דשמיא בפתח הפרשה. הסוגיה הזאת של הר גריזים והר עיבל נמצאת בתורה בפרשת כי תבוא. שם התורה עוסקת בעניין הזה בהרחבה גדולה, והתורה מספרת שם כיצד זה נעשה, הר גריזים והר עיבל. צריך לדעת שזה כתוב בתורת משה, זה כתוב בחומש דברים, אבל הביצוע של זה, כיצד עשה את זה יהושע בן נון, זה כתוב בספר יהושע בפרק ח'. שם מופיע כל התהליך של הר גריזים והר עיבל, איך זה נעשה, מי שרוצה יראה שם בספר יהושע בפרק ח', שם זה מופיע בהרחבה רבה. הנושא כאמור נמצא בתורה בספר דברים, ובואו נקרא בעזרת השם את הדברים בפנים, עד כמה שידנו משגת להיכנס לזה היום. ויצב משה את העם ביום ההוא לאמור, אלה יעמדו לברך את העם על הר גריזים בעוברכם את הירדן, שמעון ולוי ויהודה ויששכר ויוסף ובנימין. יש כאן שישה שעמדו על הר גריזים, ואלה יעמדו על הכללה בהר עיבל, ראובן, גד ואשר וזבולון, דן ונפתלי. מי ששם לב, הסדר הזה של השבטים לא מופיע בשום מקום בתורה. לא ספרתי, צריך לספור את זה אולי, כמה פעמים התורה חוזרת על שמות השבטים. יש לנו בפרשת ויגש, יש לנו בפרשת שמות, יש לנו במסעות, אנחנו מוצאים הרבה פעמים שהתורה חוזרת על שמות השבטים. הסדר הזה מעולם לא מופיע. בכל התורה כולה סדר כזה. הר גריזים כולם בני גבירה, כולם בני הגבירות. ארבע בני לאה ושתי בני רחל. יש לנו שמעון ולוי ויהודה ויששכר ויוסף ובנימין. טוב, יש לנו כאן שישה, אמר כאמור ארבע של לאה ושניים של רחל. על הר הכללה מה נמצא? שניים בני גבירה, שזה ראובן וזבולון, וארבע בני שפחות. אילו השאולים אותי איך לחלק את זה, וברוך השם שלא שאלו אותי, הייתי מחלק את זה אחרת. הייתי אומר הר אחד יהיו בני לאה, הם שישה, ישימו שם את ראובן שמעון, את השישה שלהם, ישימו על הר אחד. ההר השני ישימו את בני רחל שתיים ובני השפחות, וזה הולך ביחד, כי התורה כותבת פרשת וישב, אומרת התורה והוא נער את בני בלהה ובני זלפה נשי אביו. אומרים חז"ל, הוא היה מסתובב עם הבנים של השפחות, למה? כי הם היו מבזים אותם וקוראים להם עבדים, אז יוסף הלך איתם ביחד, הוא היה הגב שלהם, הוא נתן להם את התמיכה שהאחים ביזו אותם שבני שפחות. אז ממילא הייתי שם אותם ביחד עם בני יוסף, זה מסתדר טוב מאוד, הייתי מחלק אותם. כאן חלוקה מעניינת מאוד, ארבע בני רחלאה בהר אחד עם שניים בני רחל, ועוד שניים ראובן וזבולון נמצאים בצד השני בהר הכללה ביחד עם בני השפחות. הנושא הזה מעסיק את כל המפרשים כולה, יש לזה כמה וכמה ביאורים, אני לא אכנס עכשיו לכל הביאורים, אולי בעזרת השם בפרשת כי תבוא ניכנס לנושא הזה, כי יש לנו כאן י' ארורים, כידוע לכולם, ומכוונים כנגד 11 שבטים. על שמעון, הוא לא קיבל ברכה, אז הוא גם לא קיבל כללה. לכן גם השמעון מופיע כאן בפסוק הראשון, הוא הראשון שמופיע בלי ו', שמעון, אחר כך כל החמישה עם ו', ולוי, ויהודה, ויששכר, ויוסף, ובנימין. שמופיע אצל הכללה, לא מופיעים שם כל כך הרבה ו'ים. מופיע שם ראובן, בלי ו', גד, ואשר וזבולון, דן בלי ו' ונפתלי עם ו'. אתה רואה שיש כאן חלוקה, כאן מופיעים כולם עם ו' חוץ משמעון, משמע שמעון זה משהו בנפרד. המפרשים כבר דנים בזה, לא ניכנס עכשיו לכל בהסבר הסוגיה הזאת, אולי ברצות השם יתברך, בפרשת כי תבוא נאריך בזה קצת יותר בסייעתא דשמיא. אז אומרת לנו התורה, זה מה שיהיה כאשר תעברו את הירדן. אם אתה רוצה לדעת את הפרטים, איך עשה את זה יהושע, תקרא בבקשה בפרק ח' בספר יהושע, וגם האבנים תקרא בפרק כ"ד בספר יהושע, שם מדובר את הכל בהרחבה גדולה. אנחנו רק הבאנו את היסוד שנמצא בפרשת כי תבוא לגבי הכללות והברכות שנמצאות בפרשת כי תבוא בהר גריזים ובהר עיבל. הסדר שלהם, כיצד זה היה, כיצד זה התרחש, מופיע בגמרא במסכת סוטה בדף למדי. יש שם פרק שנקרא בשם אלו נאמרים, שם הגמרא דנה מה אומרים רק בלשון הקודש ומה אומרים גם בכל לשון. ישנם דברים שאפשר לומר בכל לשון וישנם דברים שאומרים אותם אך ורק בלשון הקודש. אז הגמרא, המשנה יותר נכון, מונה
מה יש לנו בלשון הקודש ומה אומרים בכל לשון. אז בואו נקרא כמה שורות בדברי המשנה. אילו נאמרים בכל לשון, פרשת סוטה, וידוי מעשר, קריאת שמע, תפילה, ברכת המזון, שבועת העדות ושבועת הפיקדון. ואלו נאמרים בלשון הקודש, מקרא ביקורים וחליצה, ברכות וקללות. ברכות וקללות זה מה שקשור אלינו, זה הנושא של הר גריזים והר עיבל. שואלת המשנה, ברכות וקללות כיצד? איך זה נעשה ברכות וקללות? כיוון שעברו ישראל את הירדן. זה לא דבר שקשור למשה רבינו, משה רבינו ציווה שכאשר יעברו את הירדן יעשו את הפעולות האלה והאלה, ולכן ההסבר נמצא בספר יהושע. כיוון שעברו ישראל את הירדן ובאו אצל הר גריזים ולהר עיבל שבשומרון שבצד שכם שבאצל אלוני מורה, שנאמר הלא המה בעבר הירדן, ולהלן הוא אומר ויעבור אברהם בארץ עד מקום שכם עד אלון מורה, מה אלון מורה האמור להלן שכם, אף אלון מורה האמור כאן שכם. שישה שבטים עלו לראש הר גריזים ושישה שבטים עלו לראש הר עיבל, והכהנים והלוויים והארון עומדים למטה באמצע, בין שני הערים עומדים הכהנים והלוויים והארון, והכהנים מקיפים את הארון והלוויים מקיפים את הכהנים, וכל ישראל מכאן ומכאן, שנאמר וכל ישראל וזקניו ושוטריו ושובטיו עומדים מזה ומזה. זה פסוק שמופיע בספר יהושע בפרק ח', ההעתקה כאן היא לא כל כך מדויקת, כי שם כתוב וכל ישראל וזקניו ושוטריו, בפסוק כתוב זקניו ושוטרים, לא ושוטריו. למה? אז ראיתי שמביאים בשם הספר שנקרא ילקוט מעם לועז, הוא אומר כי עדיין לא היו צריכים שוטרים כאן. שוטרים, כשהם בביצוע, עדיין לא היו צריכים שוטרים. פירוש דבר ושוטרים, כי כתוב בפסוק, שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך. ושוטריו, משמע שהם כבר עשו את העבודה, הם כבר שוטרים וכבר עושים פעולות. כאן זה לא שוטרים, אלא כאן זה לא שוטריו, אלא רק שוטרים. עומדים מזה ומזה לארון. הפכו פניהם כלפי הר גריזים ופתחו בברכה, ברוך האיש אשר לא יעשה פסל ומסכה. ואילו ואילו עונים אמן, הפכו פניהם לצד הר גריזים, פתחו בכללה, ארור האיש אשר יעשה פסל ומסכה, ואילו ואילו עונים אמן, עד שגומרים ברכות וקללות. ואחר כך הביאו את האבנים ובנו את המזבח וסדו בסיד וכתבו עליו את כל דברי התורה ב-70 לשון שנאמר בהר היטב. זה כבר ההמשך של הפסוקים שמופיע שם, שעשו, לקחו אבנים וסדו אותם, מה כתבו עליהם בדיוק? לא ניכנס לכל מחלוקות חז"ל, אלה הדברים שיש לנו בסייעתא דשמיא בגמרא במסכת סוטה בדף ל"ב. באה הגמרא בהמשך שם בסוגיות ושואלת הגמרא, מצד אחד שכתוב שהלוויים היו למטה מסביב לארון הברית, מצד אחד כתוב שהלוויים היו בהר גריזים, אז תחליט הם היו למטה או למעלה. כאן מביאה הגמרא מחלוקת, האם מי שהיה למעלה זה אלה ששירתו בעבודה מבני 30 עד 50, או שאלה שהיו למטה היו הזקנים שכבר גמרו את העבודה מ-50 ואילך, או להפך, או בדיוק להפך, הזקנים היו למעלה והמשרתים מבני 30 עד 50 אלה היו למטה. בכל אופן חילקו אותם חלק למעלה וחלק למטה, וזה גם מביא למחלוקות איפה היה יותר אנשים, אם יותר אנשים היה בהר גריזים או יותר אנשים היה בהר עיבל. אז יש לנו כאן מחלוקות מכאן ומכאן, לא ניכנס, זה לא סוגיה, מי שלומד מסכת סוטה יראה את הדברים בפנים בסייעתא דשמיא. אני רוצה קצת להיכנס לתוך עומק הדברים וללמוד אותם עד כמה שידנו משגת בזמן הזה. רבותיי, כל אחד שקורא את הדברים ואת הסיפור שעל הר גריזים והר עיבל מנסה להבין למה הקדוש ברוך הוא בחר בהר גריזים ובהר עיבל שעליהם לתת את הברכות ואת הקללות. למה? מה מיוחד בערים האלה שעליהם בחר הקדוש ברוך הוא לתת את הברכות ואת הקללות? לכאורה, אלה הערים הכי גבוהים שהיו בארץ ישראל. לכאורה, וכך משמע גם בדברי השח"ל לתורה, שאת הערים האלה רואים מכל מקום בארץ ישראל, והקדוש ברוך הוא רצה שתמיד יהיה להם זיכרון, כך כותב השח"ל לתורה, שיהיה להם זיכרון שעל ההר הזה קיבלו ברכה, ועל ההר הזה קיבלו קללה, ושידעו את המשמעות, כך כותב השח"ל, שהם היו כשני עדים על המעמד ההוא. אלה הדברים שכותב השח"ל. הרבה הסברים יש, שוב, לא הכל נוכל לעמוד היום. בספר שנקרא תפארת ציון על התורה, הוא מביא ראיה שהר גריזים יותר גבוה מהר עיבל. אני אומר לכם מה שהוא אומר, הוא תומך את דבריו בדברי מדרשים. אם תפתחו את הרב רב שמשון רפאל הירש בביאורו על התורה, הוא כותב שהר עיבל היה יותר גבוה מהר גריזים. לא יודע להגיד לכם כאן או כאן, אינני יודע, אני מקריא מה שכתוב, לא הייתי לא פה ולא פה, וכאילו אם הייתי גם לא הייתי יודע, אבל בכל אופן, אלה הדברים שאומר הרב תפארת ציון,
ובואו נראה את הראיות שלו. הראיות שלו הן ראיות, אז למעלה יש לנו ראיות, איך כתוב בגמרא, אני מקרא אני דורש, לא יודע, כתוב הרי סבדנו סבדניה וחנתו חנתניה, אומר אני לא יודע, אני יש לי פסוק, מקרא אני דורש. אז אין לי מקרא אני דורש, אבל יש לי מדרש אני דורש. הוא מביא מדרש אחד, אני רוצה להביא לו עוד שני מדרשים. מה המדרש שהוא מביא? מדרש שמופיע בפרשת נוח, אומר המדרש. והמים גברו מאוד מאוד על הארץ, ויחוסו כל הערים הגבוהים. רבי יונתן עלה להתפלל בירושלים. רבי יונתן עשה את זרקו לכיוון ירושלים. עבר בפלטנוס, כתוב המפרשים, פלטנוס זה הר גריזים, זה הכינוי שנתנו לו השומרונים. יפה. וראו שומרוני אחד, פגש אותו שומרוני אחד. מישהו אמר לי שעד היום יש פה שומרונים, בחולון יש להם שכונה שלמה של שומרונים. ראו שומרוני אחד, אמר לו, להיכן אתה הולך? אמר לו, להתפלל בירושלים, אז איפה אני הולך? לירושלים. אמר לו, לא טוב לך להתפלל כאן, בהר הברוך הזה? למה אתה צריך ללכת לשם? יש פה הר ברוך, איך קוראים לזה היום? הר ברכה, לא? אז הוא אומר, בבקשה, תתפלל פה, בהר הזה, הר הזה טוב, תתפלל פה. אמר לו, מה קרה ומה יש פה בהר הזה? מה המיוחד בהר הזה? אמר לו, מה המיוחד? ההר הזה לא הוצף במבול. ההר הזה, המבול לא כיסה אותו. ולכן ההר הזה מבורך, כבוש בוח, הביא מבול על העולם, ההר הזה לא כוסה. נתעלמה מעיני רבי יונתן לשעה ולא ישיבו. רבי יונתן לא ידע מה להשיב לו, באותו רגע הוא לא שחר, לא זכר את הדבר. אמר לו חמרו, העגלון שלו, אמר לו, כבוד הרב, אתה מרשה לי, אני מטפל בשומרוני? אמר בכבוד, תענה לו. אמר לו, אותו בהם, אותו עגלון, אמר לו, תגיד, ההר הזה הוא הכי גבוה בארץ או הכי נמוך בארץ? מה הוא? אמר לו, מן הגבוהים. אמר לו, אם מן הגבוהים, כתוב בפסוק, ויחוסו כל הערים הגבוהים. כל הערים הגבוהים, לא כתוב גריזים בלט החוצה, כתוב ויחוסו כל הערים. 15 אמה עלו מעל הערים הגבוהים, אז זה גם עבר עליו. ואם הערים הנמוכים הוא, אז בכלל התורה לא מתייחסת לזה, למה? כי בכלל, מתי מנה? אם הגבוהים כוסו, אז ודאי שהקטנים כוסו, יפה מאוד. נו, רבי יונתן היה מבסוט מהתשובה, מה שנקרא, נתן לשומרוני הזה תשובה ניצחת, הוא ירד מהחמור, הושיב את העגלון על החמור, ולקח אותו לטיול 3 קילומטר, 3 מילים, לקח אותו, וכדי לכבד אותו, אתה יודע לענות תשובה, אני לא ידעתי, אז אני מכבד אותו, לקח אותו. ולמד עליו את הפסוק, לא יהיה בך עקר והכרה ובבהמתך. אז מה זה עקר והכרה ובבהמתך? אפילו הבהמים שבך, העגלונים שבך, גם לא יהיה עקר והכרה, גם הם יודעים דברי תורה. אומר הרב, תפארת ציון, הנה מה אתה לומד מהמדרש הזה? שמבחינת אלה שגרים פה, הר הזה הוא הכי גבוה. הר עיבל הוא לידו, הוא לא אומר מה, אתה לא יודע שהר הזה הוא הר של ברכה, כי שניהם לא כוסו, הוא לא אומר. הוא אומר, מה היחידי שלא כוסה? הר גריזים. אם הוא אומר על הר גריזים, אז הוא אומר סימן שהר גריזים הוא הכי גבוה. זה הראיה שמביא הרב תפארת ציון, ראיה יפה. אותו סיפור עם רבי יונתן עם שומרוני, מופיע במדרש בפרשת עקב. אומר המדרש, דברים רבה, פרשה ג', מעשה ברבי יונתן, שהיה מהלך אצל ניפולין של קוטים. ניפולין של קוטים זה ההר שהקוטים עובדים אותו. איזה הר קוטים עובדים אותו? הר גריזים, שם הם עובדים. והיה רוכב על החמור, והבהם עמו רכב על החמור, והעגלון שמוביל את החמור היה איתו ביחד. נתלווה להם קוטי אחד, היה קוטי אחד שהלך איתם ביחד. אחר שהגיעו אצל הר גריזים, אמר אותו קוטי לרבי יונתן, מה הדין? מה ההלכה? מה הדין של ההר הזה? קדוש הוא או לא קדוש? קדיש הוא אם לא. ההר הזה קדוש או לא? אמר לרבי יונתן, ולמה יהיה קדוש? איזה קדושה יש להר הזה? הר סיני. הר סיני שעליו ניתנה תורה, אמר הקדוש ברוך הוא אסור לעלות להר עד מתי? כל מה שנתן תורה. אם מישהו יעלה למעלה, הכל יסתכל, או ירו יראה. מתי שזה נגמר? במשוך היובל. הם יעלו בהר, נגמר הטקס, כולם יכולים לעלות למעלה. מה יש בהר הזה? זה לא הר סיני. אז איזה קדושה יש בו? מה קרה? זה גם לא הר המוריה שנתקדש בעקדת יצחק. נו, אז מה קרה? מה יש בהר הזה? אמר לו, מה, אתה לא יודע? אמר לו, לא. אמר לו, בהר הזה לא ירד גשם מימי המבול. זה הר שלא ירד גשם, זה כבר אומר לו קוטי. אומר לו, הר הזה בהר ברכה, למה? כשלא ירד על המבול. שואל אותו רבי יונתן, וזה מעיניין לך? אמר לו, כתוב פסוק בספר יחזקאל, בפרק כ' ג', או, הוא כבר מביא לו פסוק בנובי. מה כתוב? ארץ לא מתוהרה ולא גושמה ביום זעם. אומרים חז"ל, לא ירד גשם, זה גמורה בסבוכים. הגמורה אומרת שבארץ ישראל לא ירד גשם. נו, שואלת הגמרא, אם לא ירד גשם, אז למה יונה הביא עלי זית?
אם אתה אומר שלא ירד גשם, היה אפשר להביא קרמים, אפשר להביא ענבים, פפאיה, חסר פה דברים טובים בארץ הזאת, בשבעת המינים. היית מביא לו מג'הול, מה אתה מביא לו? עלי זית? כך שואלת הגמרא, אם ככה לא ירד גשם, אז מה, למה אתה מביא עלי זית? טוב, הרבה פירושים יש בעניין הזה. אחד הפירושים, שאומנם לא ירד גשם, אבל המים, המים שהיה ירד בכל העולם, הגיע גם לארץ ישראל, או ההבל שהיה באותו, הגיע גם לארץ ישראל. ככה אמר לו. טוב, רבי יונתן שואל אותו שאלה, אם ככה הוא אומר, אם אתה אומר שלא ירד בארץ ישראל גשם, אז למה הקדוש ברוך הוא מטריח את נוח לעשות תיבה 120 שנה? שים אותו ברמת חן, ברמת גן יש שכונה נקראת רמת חן, ליד זה יש את הספארי, שים אותו שמה, תשים את הג'ונגל בספארי, כל החיות ועוד העופות, הכל בסדר. כבר המקום הזה נקרא רמת חן, כי חן זה אותיות נוח, הפוך רק באותיות. אז מלא, שים אותו שם בשכונה, תקרב אותו בפנים, והכל ימואב לבוא שלום, מה צריך לבנות תיבה 120 שנה? שואל אותו רבי יונתן. אמר לו אקוטי, הקדוש ברוך הוא רצה לבדוק אותו, הקדוש ברוך הוא רצה לבדוק אם הוא יעשה תיבה, לא יעשה תיבה, איך יעשה תיבה. יפה מאוד. טוב, החמר הזה המבהם, העגלון, שומע את הוויכוח, אמר, סליחה רב, אני יכול לטפל בו, אני רואה את ה... תן לי לענות לו, אמר, כדבר עגלון אל עגלון, מה שנקרא, מה אתה צריך להתווכח איתו, תן לי לדבר איתו. שואל אותו, אותו בהם, שואל את האקוטי הזה, אומר, תגיד, ההר הזה שאתה מדבר עליו, שהוא מקום של ברכה, הוא על הארץ או שהוא בשמיים? איפה ההר הזה נמצא? הוא אומר לו, מה אתה, מה זה שמיים? הוא אומר, פה על הארץ. הוא אומר, אם הוא בארץ, אז בוא נקרא פסוק. ויחוסו כל הערים הגבוהים אשר תחת כל השמיים. אז כל מה שנמצא כאן, הכל כוסה במים. 15 אמה גברו, אומר את הפסוק. 15 אמה, מלמעלה גברו המים, ויחוסו כל הערים אשר תחת כל השמיים. אז אם הער שלך הוא בשמיים, אז הם מבין, שם לא הגיע מים. אבל אם אתה מדבר פה על הארץ, אז כתוב בפסוק, 15 אמה. שמע רבי יונתן, שהעגלון שלו כזה, תלמיד חכם, אומר, בוא תעלה על החמור שלי, ולקח אותו 4 מילין, 4 קילומטר, מקודם בשומרוני רק 3, בקוטי הוא כבר לקח אותו 4, ודרש עליו את הפסוק, וכל לשון תקום איתך למשפט. וזה מה שנאמר, לא יהיה בך הקר והקרה ובבהמתך, אפילו בהמים שבך, אפילו העגלונים שבך, יודעים פסוקים. טוב, נפלא ביותר, זה סיפור מספר 2, לא כתוב בתפארת ציון, אבל זה מדרש נוסף. למדת מכאן, שההר הזה, על פי מה שהוא אומר, הקוטי, זה ההר הכי גבוה שישנו, זה ההר גריזים. אומר הספר תפארת ציון, הוא לא מביא את המדרש הזה, אבל הוא אומר, אתה מבין שההר גריזים הוא הגבוה ביותר. טוב, אני רוצה להביא מדרש שלישי. המדרש השלישי נמצא בבראשית רבה, פרשה פי א'. רבי ישמעאל ברבי יוסי הלך להתפלל בירושלים. רבי ישמעאל ברבי יוסי הלך להתפלל בירושלים. עבר ליד הר גריזים. אינני יודע להסביר לכם למה כל הדרכים לירושלים עוברים בהר גריזים. אין לי מושג מה המסלול, או שכולם גרו שם באזור ההוא, והם עברו, אני לא יודע להגיד לכם, אני רק מציין את העובדה, עוברים שם, עוברים בהר גריזים. פגש בו שומרוני אחד, חודר לאותו שומרוני, פוגש אותו. אמר לו, לאן אתה הולך? אמר לו, להתפלל בירושלים. אמר לו, ולא טוב לך להתפלל ליד המבורך הזה, ההר המבורך הזה, ולא ליד הרי השפע? כך הוא אומר לו. אמר לו רבי ישמעאל ברבי יוסי, אמר, אתה יודע למה אתם דומים השומרונים? אתם דומים לכלב של להוט אחר נבלה. כלב מחפש איזה נבלה לאכול, אתם אותו דבר, כמו כלב של להוט אחר נבלה. אמר לו, למה? מפני שאתם יודעים שעבודת כוכבים תמונה כאן, אתם יודעים שבהר גריזים למטה תמון עבודה זרה, ולכן אתם רוצים שאנחנו נשתחווה פה, ואתם מוכרים לנו כל מיני סיפורים שההר הזה לא ירד עליו גשם, שום דבר, ההר הזה זה עבודה זרה יש פה, ולכן אתם רוצים שאנחנו נשתחווה להר הזה. שמע את זה השומרוני, ורץ לחברים שלו השומרונים, ואמר להם, אתם יודעים? הוא יודע שבהר הזה יש עבודה זרה. הוא אומר, אם הוא יודע, הוא יבוא יום אחד, הוא ייקח את זה משם. בוא נהרוג אותו. נתייעצו להרוג את רבי שמואל ברבי יויסי. אומר המדרש, מיד ברח משם. טוב, איזה עבודה זרה היה בהר גריזים? איזה עבודה זרה? התשובה לכך מופיעה בפרשת וישלח. בפרשת וישלח, לאחר מלחמת שכם, כתוב בפסוק, קורא יעקב אבינו לכולם ואומר להם, אסירו את אלוהי הנכר אשר בתוככם והתהרו והחליפו סמלותיכם. כך אומר יעקב אבינו. מה עשה? הוא לקח את כל מה שכתוב בפסוק, הוא לקח את כל מה שהיה שם ותמן אותם תחת האלה, מאשר אצל שכם, שם הוא תמן אותם. אומרת הגמרא בחולין דבב, הייתה עבודה זרה בדמות של יונה שנמצאה בהר גריזים והיו עובדים אותה. אומר שם תוספות במקום, אומר תוספות,
זה העבודה זרה שתמן יעקב אבינו תחת האלה אשר אצל שכם, זה המקום שהוא תמן אותו שם, והיות וזה המקום שהוא תמן אותו שם, לכן הם עבדו את היונה. קראתי פעם, ואל תשאלו אותי איפה חיפשתי, לא מצאתי. מה פתאום הקוטיים והשומרונים עבדו ליונה? הוא אומר, אתם, הוא אמר לשומרוני, אתם רוצים שנעבוד, כי יש לכם את העבודה זרה אשר שונה. אומר, ראיתי באחד המפרשים ולא זוכר איפה, אבל ראיתי את זה, בטוח שראיתי את זה. הוא כותב שהסיבה שהם עבדו ליונה, כי הם אחזו שהאר הזה לא נפגע מהמבול. אם האר הזה לא נפגע מהמבול, אז הם אוחזים שהיונה ששלח נוח מהטבעה, היא היונה הזאת שמה שנקרא, היא באה שם להר גריזי והייתה שמה. לכן הם עובדים את היונה, כך ראיתי פעם באחד המפרשים, שזאת הסיבה שהם עבדו אותה, אלה הדברים שמופיעים, לראו איך הדברים מתקשרים, ויש לנו חבילה אחת שקושרת לנו את כל הסיפור מכל הכיוונים. טוב, לאחר שלמדנו את היסוד הזה, אני רוצה ללכת לעוד יסוד נפלא של הספר תפארת ציון. אחרי שהוא מוכיח שהר גריזים הוא הכי גבוה, הוא בא להוכיח דבר שנקרא חוק כלים שלובים. שמעתי פעם חוק כלים שלובים, אם יש לך משהו גבוה, הוא מוריק למשהו למטה. כמו שפעם מישהו היה רוצה להוציא דלק ממסעית, להעביר לאוטו, אז לוקח ממנו ומעביר לסיום, ממלא מצד אחד לשני. זה חוק כלים שלובים, ככה זה עובד בסייעתא דשמיא. הוא אומר הספר, תפארת ציון, דבר נפלא. אם הר גריזים הכי גבוה, אז אלה שיכולים להשפיע נמצאים על הר גריזים. המושפעים נמצאים בהר עיבל. לכן זאת החלוקה שיש לך כאן. אז הוא אומר על הר גריזים, שמו את כל המשפיעים. מי המשפיעים שנמצאים שם? שמעון ולוי, יהודה ויששכר, יוסף ובנימין. אלה נמצאים בצד של הר גריזים. מה הם משפיעים? לוי כידוע לכולם, משפיע על עם ישראל תורה, משפיע על עם ישראל עבודת השם, כמו שנאמר בפסוק, יורו משפטיך ליעקב ותורתך לישראל, וכו' וכו', זה החלק שלהם. חוץ מזה, יש את שמעון ולוי אחים, ששניהם ביחד גדרו את העניין של הריות, הכזונה יעשה את אחותינו ונקטרו בעניין הזה, אז זה החלק של שמעון ולוי שהיו קנאים בנושא של הריות והשפיעו על עם ישראל השפעה גדולה שלא להידרדר לנושא של הריות. הוא אומר, חוץ מזה יש לך את יהודה, הוא הסמל של מלכות, המלך משפיע מכוחו על כל עם ישראל. יששכר הוא הלומד תורה והשפיע מתורתו, כל ראשי הסנהדראות היו משל יששכר. יוסף, הוא אומר, משכן שילה היה בחלקו, הוא היה מלך ופרנס את כל עם ישראל, הוא המשביר, הוא פרנס את כל עם ישראל. אז השפעה על המזון לכל עם ישראל עבר דרך יוסף, ולכן כתוב בספר משלי, ורב תבואות בכוח שור, הכוח של השור הוא המביא את התבואה, ויוסף נקרא שור, שנאמר בכור שורו, הדר לו וקרני רם קרניו, אז ההשפעה של התבואה, כמו שכתוב, ורב תבואות בכוח שור, התבואה מתבשלת בכוח הזה של השור, כך מופיע בדברי רבותינו בסייעתא דשמיא. האחרון שבהם הוא בנימין, ששתי בתי המקדשות היו בחלקו, ויוד שתי בתי המקדשות היו בחלקו, ממילא אנחנו יכולים להבין שבית המקדש הוא מקור ההשפעה של כל השפע לעולם. כל השפע בעולם בא דרך בית המקדש, אלה הדברים שכותב הספר תפארת ציון. מי היה בצד השני? בצד השני היו כל המושפעים. כל המושפעים שיש בכוחם לא רק לקבל את ההשפעה, יש בכוחם לעמוד מול הפורענות בכוחות עצמם. מה הכוח שיש לראובן? מי יש לנו שם? ראובן וזבולון בני לאה, ויש לנו ארבע בני שפחות שנמצאים שם, גד ואשר, דן ונפתלי. אומר, בוא תראה, ראובן הוא הסמל של תשובה. למה? אנחנו בעזרת השם בעוד חמישה שבועות נקרא שובה ישראל עד השם אלוקיך, הפטרת שבת תשובה, ובהפטרה של שובה ישראל, אמר הקדוש ברוך הוא לראובן, אתה פתחת בתשובה תחילה, אז לכן הבן שלך הוא יפתח בתשובה, זה שנאמר שובה ישראל עד השם אלוקיך. לכאורה כל אחד שקורא את זה, מה ראובן פתח בתשובה תחילה? מה ראובן פתח בתשובה תחילה? אדם הראשון שב בתשובה וקין שב בתשובה. אדרבה, קין אמר לאדם הראשון, עשיתי תשובה שנתפשרתי, אמר האדם הראשון, לא ידעתי מה הכוחה של תשובה, מיד פתח ואמר, מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לשם, טוב להודות, טוב להתוודות. אז אם עשה תשובה האדם הראשון, עשה תשובה קין, עשה תשובה, מה דווקא בתלבשת שראובן פתח בתשובה תחילה? אומרים המפרשים שם במדרש, ראובן פתח בתשובה תחילה, למה הכוונה? הוא פתח בתשובה מעצמו. אדם הראשון עשה תשובה כשהקדוש ברוך הוא נזף בו ואמר לו, מן העץ אשר ציוותיך לבלתי אכול ממנו אכלת? אז הוא עשה תשובה. קין עשה תשובה,
אמר לו, כל דמי אחיך צועקים אליי מן האדמה. אז הוא עשה תשובה. ראובן, אף אחד לא אמר לו לעשות תשובה. את התשובה הוא עשה מעצמו. אתה פתחת מעצמך. זה תשובה מעצמך. לא שמישהו אמר לך, נו, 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 אתה לא בסדר. עשית ככה וככה. לא. אמר, אני יודע שאני לא בסדר. פגעתי באבא שלי. אני עושה תשובה. אז לכן הוא אומר, התשובה שלו הוא פתח בתשובה. אז הכוח של תשובה, אומרת המשנה במסכת אבות בפרק ד', אומרת הגמרא, תשובה ומעשים טובים כתריס בפני הפורענות. אם אתה רוצה להגן על האדם, תשובה ומעשים טובים, הוא המגן מפני הפורענות. לכן הוא ישב על ההר ההוא. זבולון, הכוח של תומך תורה. הכוח של תומך תורה, לכן תמיד מקדימים, שמח זבולון בצאתך לפני יששכר בעליך. כי אלמלא זבולון לא היה יששכר. אז הכוח שלו שהוא מחזיק תורה, עליו נאמר, הוא צדקה, תציל ממוות. אז יש לו את הכוח להחזיק תורה, זה הכוח של זבולון. ארבעת בני השפחות, הם היו שפלים מצד עצמם. הם היו נמוכי דרגה, הרגישו את עצמם שפלים וענבים יותר מכולם. למה? כי הם בני שפחות. אדם שמרגיש את עצמו שפל ומרגיש את עצמו ענב, יש לו כוח לעמוד בפני הפורענות מצד עצמו. למה? הוא לא מרגיש את עצמו. איך כתוב בגמרא, שגדולה הכללה שקילל אחיה השילוני יותר מהברכה שבירך בלעם. אחיה השילוני קילל אותם במה? בקנה, ובלעם בירך אותם בארז. אומרת הגמרא, קנה זה כללה, אבל הכללה שקנה בה רוח הוא נופל למטה, הוא ברוך השם יודע להתכופף, וחוזר בחזרה. ארז כשבא עליו רוח הוא נעקר מהמקום, אז זה שאתה קורא לו ארז זה לא שבח גדול, למה מכה אחת והוא נופל. הקנה הוא אומר, הוא קטן ודק, אבל מה שנקרא, הוא הולך וחוזר, הולך וחוזר. לכן בני השפחות שהעמידה שלהם הייתה ענבה, ברגע שהעמידה שלהם הייתה ענבה, הם יכלו לעמוד על הריבל ולספוג את הכללות בלי בעיה, כי זה לא פגע בהם, אלה הדברים שמופיע בספר שנקרא תפארת ציון, רעיון נפלא ביותר. טוב, אחרי שלמדנו את זה, אני רוצה להביא שתי רעיונות חופפים, אבל שתי הרעיונות החופפים האלה, כל אחד לוקח את זה מכיוון אחר. בספר שנקרא חוט של חסד, לרבי אליהו הכהן מאזמיר, הוא כותב שהר גריזים הוא הר של מידת הדין. אלה שהיו שם היו מידת הדין, זה המידה שלהם. למה מידת הדין? הוא אומר, נמצא שם שמעון ולוי, כלי חמאס מכורותיהם, הם מיד יצאו למתקפה, זה המידה שלהם. יהודה הוא מלך, מלך צריך להיות תקיף, ויששכר גם, הוא אומר, יש לו, הם דיינים, הם כולם סנהדרין. סנהדרין זה לא פשרות, פשרות זה לא סנהדרין, לכן הוא אומר, סנהדרין זה יעקב הדין את ההר, מוישה רבינו היה דיין, אז לכן מוישה רבנו נחשב דין, אהרון היה עושה שלום, אז הוא היה עושה פשרות, אז כל אחד והעמידה שלו. ומה יש לך עוד? יוסף ובנימין. הוא אומר, יוסף כידוע לכולם, הוא היה בחינת דינים, כי הוא היה מסלסל בשערו. מסלסל בשערו, שערות זה דינים. אז הוא אמר, כל האבות שלי עברו כל מיני דברים, אני לא עברתי, לכן היה מסלסל בשערו. הוא אומר, בניין, בנימין, בית המקדש נמצא בתחומו, בית המקדש נמצא בתחלו, זה נקרא מקום העירה, כך הוא נקרא ירושלים, יראה ושלם, זה המידה שלו, לכן הכל שייך למידת הדין. לעומת זה, הר עיבל הוא אומר, שם זה מידה של רחמים. כשאנחנו כותב, זה המידה של רחמים נמצאת שם. כעד הדברים שכותב הספר חוט של חסד. בספר של רבי יעקב עמדין, הוא לא מביא את הדברים חסד ודין, הוא רק אומר, שהר גריזים קיבל ברכה בדין, והר עיבל קיבל כללה בשילוב דין של רחמים. למה? הוא אומר שהקדוש ברוך הוא נטה לתת ברכה, הוא רצה שהברכה לא תבוא מצד הרחמים, אני מרחם אותך אז אני מברך אותך. לא, מגיע לי ברכה, מגיע לי ברכה, זה נמצא בספר התקציב. ספר התקציב אתה לא יכול להוציא החוצה, זה ברכה שמגיע בדין. אמר, אתה תקבל בדין. לעומת זה הריבל שזה כללה, הוא אומר, בכללה שילב הקדוש ברוך הוא דין ביחד עם רחמים. למה הוא ביקש דין ורחמים? הוא אומר דבר יפה מאוד. גריזים בגימטריה 260, עיבל בגימטריה 112. תראה איך החכמים על המקום מחשבים הכל. גריסים בגימטריה 260. מה זה המספר 260? אומר רבי יעקב עמדין, הוויה זה 26, 10 פעמים הוויה, זה 260. קדוש ברוך הוא בירך אותם ב-10 ספירות בשם הוויה. גם חב"ד, חוכמה, בינה ודעת, ואחרי זה חסד, גבורה, תפארת, אחרי זה נצח, הוד, יסוד, מלכות, בירך אותם ב-10 ברכות, ב-10 ספירות, וכל שם בשם הוויה, לכן גריזים בגימטריה 260, זה מה שכתוב כאן, יפה. הר עיבל, הגימטריה שלו 212, מה זה 212? 212 זה שילוב של שתי שמות, מה שתי שמות שיש? הוא אומר אלוקים זה 86, זה דין, והוויה זה 26, 86 ועוד 26 נותן לך 112, זה עיבל, זה שילוב של שניהם.
אם אתה לא רוצה להשתמש במידת הדין של אלוקים, אז הוא אומר, אתן לך שם אחר של דין, ושתיים של רחמים. דין אחד, א' ד' ד' י' 65, תצרף לזה א' ה' י' ה' 21, ועוד הוויה 26, 21 ועוד 26, ועוד 65, קיבלת 112. הוא אומר, יוצא שהר גריזים קיבל את הברכה בדין, והר עיבל קיבל את הקללה בדין ורחמים ביחד. למה? כי אם היה בא בדין, אף אחד לא עומד בזה, אז הוא שילב בזה, כמו שנאמר, ביום עשות השם אלוקים, ארץ ושמיים, שילב את זה ביחד. עד כאן הדברים שאומר הספר של רבי יעקב עמדין, פירוש נפלא ביותר. לאחר שראינו את זה, בוא נלך לשלב נוסף. בעולם נחרטו שבע בריתות. שבע בריתות. הברית הראשונה עם המלח. ברגע שהקדוש ברוך הוא ביום שני הפריד מים עליונים ומים תחתונים, גאו המים התחתונים, גאו בבחייה, ואמרו, רצוננו למהווה קדם מלכה. אנחנו רוצים להיות לפני הקדוש ברוך הוא, לא רוצים פה ללכת לחוף שרתון אצל חולדאי, האוכל נבלות וטרפות, לא רוצים שמה ללכת, תשאיר אותנו למעלה, רוצים להיות בשמיים לידך. הקדוש ברוך הוא ניחם אותה ואמר, אל תדאגו, אני אתן לכם מתנה. מה המתנה? וכל קורבנך במלח תמלח. יקחו מכם מלח ויקריבו לכם קורבנות. מתי זה יהיה? מתי שיהיה משכן ומתי שיהיה מקדש, אז יקריבו לכם קורבנות. יפה מאוד. זה מתנהל נחמה למים המלוכים. ומה עם המים המתוקים? יש גם מים מתוקים. אמר למתוקים, אני נותן להם ניסוך המים בחג הסוכות. מנסחים מים בחג הסוכות, זה המתנה שאני נותן למים המתוקים. שלושה לוגים בכל חג הסוכות, כל מי שקומע את המשנה במסכת סוכה, היו יוצאים ממוצא ורוקדים ושרים כל אותו הלילה, כל הדברים הידועים וכתובים במשנה במסכת סוכה בהרחבה גדולה. יפה מאוד, אם ככה יוצא על פי הדברים האלה, למדנו מכאן יסוד נפלא. מה היסוד הנפלא? יש לנו הר, יש לנו ברית ראשונה, מלח. הברית השנייה, קשת בענן. את בריתי נתתי בענן, שמה? אם הקדוש ברוך הוא ירצה להחריב את העולם, הוא לא יחריב את העולם, יהיה קשת, והקשת תבשר לנו על שעה של מידת הדין בעולם. ברית מספר 2. ברית מספר 3, ברית בין הבתרים. זו הברית מספר 3. בפרשת נוח, אז יש לנו בבראשית ברית אחת, בנוח ברית שנייה, בלך לך ברית שלישית. יפה מאוד. ברית רביעית, גם היא בלך לך, הקדוש ברוך הוא קוראת ברית עם אברהם, אמו לכם כל בשר אורלתו, התורה מצווה אותנו, ויהיה בריתי ואתנה בריתי ביני וביניך, והרבה אותך במאוד מאוד, זה ברית מספר 4. מכאן באים עוד שלושה בריתות, שלושה בריתות על התורה. ברית בסיני, אחד, ברית נוספת בערבות מואב, והברית השלישית בהר גריזים ובהר עיבל. שלוש בריתות קראת הקדוש ברוך הוא עם ישראל. הברית הראשונה בהר סיני, איפה זה נעשה? זו פרשת משפטים. ויקח ספר הברית, ויקרא באוזני העם, ויאמרו כל אשר דיבר השם, נעשה ונשמע. ויקח משה את הדם, ויזרוק על העם, ויאמר, הנה דם הברית אשר קראת השם עמכם, על הדברים האלה. זה ברית מספר אחד על התורה. אחרי מעמד הר סיני, קרתו איתם ברית עם ההגנות, משה רבינו חתך את ההגנות לשתיים כדור לכולם, והטיפה הספיקה על הרגע, מכאן אומר רש"י שבא מלאך וחלקן, כמו שמופיע בפרשת משפטים. ברית ערבות מואב, לא ברור מתי היא הייתה בדיוק, ברית ערבות מואב. משה רבינו דיבר את הספר הזה, ספר דברים, משנה תורה, משה רבינו דיבר מראש חודש שבט ועד זין באדר. מתי נעשתה ברית ערבות מואב? אין לנו בזה דבר ברור. למה אין דבר ברור? כי אחרי פרשת כי תבוא, כשפרשת כי תבוא מסתיים את הכללות, 98 כללות, מסכם את התורה, פרק סמכתת, אלה דברי הברית אשר ציווה השם את משה לכרות את בני ישראל בארץ מואב, מלבד הברית אשר קראת איתם בחורב. משמע שכאן הברית הזאת, מתי נערכה? אין דבר ברור, אנחנו לא יודעים דבר ברור. יש כאלה שרוצים לומר שהברית הזאת נעשתה ביום זין באדר, יום פטירתו של משה רבינו. והראיה שהוא מביא, ממה שנאמר, אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוקיכם, הוא אומר רש"י, מה זה היום? הוא אומר רש"י, יום פטירתו של משה רבינו, זה היום. ומה כתוב בפסוק אחרי זה? תפכם נשכם וגרך אשר בקרב מחניך, מחוטב עציך עד שואב ממך, לעוברך בברית השם אלוקיך ובעלתו, אשר השם אלוקיך קוראת עמך היום. זה ברית מספר 2. למאן דאמר זה, הברית הזאת נחרטה בזין באדר, יום פטירתו של משה רבינו. בכל מצב זה נחרט בין ראש חודש שבט
שמשה רבינו התחיל לדבר על זין באדר. במשך 37 ימים משה רבינו דיבר. רבותיי, הברית השלישית זה הברית שמופיעה בפרשת כי תבוא, הר גריזים והר עיבל. זה הברית השלישית שהקדוש ברוך הוא ציווה לכרות עם בני ישראל, וזה הברית השישית שנחרטה איתם. מתי היא נחרטה? גם זו שאלה גדולה מאוד. למה זו שאלה גדולה מאוד? כי השאלה אם ביום שבו עברו את הירדן, קראו אותה איתם, או שביום אחר. הדברים האלה הם סוגיות במסכת סוטה, לא ניכנס להסביר את הדברים. מה שאנחנו יודעים, שהקדוש ברוך הוא ציווה לכרות עם בני ישראל ברית בהר גריזים בהר עיבל, ועל פי מה שכתוב בפסוק, ביום אשר תעברו את הירדן, אז צריכים לכרות ברית עם ישראל. כך נאמר בתורה, בפרשה, הנה נקרא, פרק כ"ז, ויצב משה וזקני ישראל את העם לאמור, שמור את כל המצווה אשר אנוכי מצווה אתכם היום. והיה, ביום אשר תעברו את הירדן אל הארץ אשר השם אלוקיך נותן לך, והקמות עליך אבנים גדולות וסדת אותם בסיד, ומיד אחרי זה אומרת התורה, והיה בעובריכם את הירדן, תקימו את האבנים, וכאן מתחילים הקללות והברכות שמופיעות, ארור, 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 זה מה שנאמר אחרי זה, אלה יעמדו לברך את העם על הגריזים בעובריכם את הירדן, מופיעים כאן כל השמות, והשמות האלה זה הקברי הברית, וכך זה מסתיים, ארור אשר לא יקים את דברי התורה הזאת, לעשות אותם ואמר כל העם אמן. אז לכאורה הברית השלישית נעשתה ביום שעברו את הירדן. רבותיי, ממעבר הירדן ועד הר גריזים, אומרת הגמרא במסכת סוטה, המרחק הוא 60 מיל. 60 מיל, לפי שיטת רב חיים נועה, זה כמעט 60 קילומטר. הוא אומר שמיל זה בערך 960 מטר. החזון איש זה 1,150 כמדומני. אז אם לרב חיים נועה, זה בסביבות 60 קילומטר. אם לשיטת החזון איש, זה כמעט 70 קילומטר. רבותיי, אתם נראים לי פה אנשים מאוד מאוד בריאים וחזקים, ואתם עושים הרבה ג'וגינג, כך אני רואה פה. אז ממילא, עד כמה קילומטר אתם הולכים בשעה? שאלתי גם מומחים להליכה, אמרו לי שלוקח להם לפחות 5 קילומטר בשעה. זה מה שאומר, זה הם הולכים הכי מהר, זה 5 קילומטר בשעה. אמרו לי שהם רוצים לשמוע את השיעור שלי, אז הם הולכים קצת יותר בקילומטראז'. אבל בדרך כלל אומר, אחד אומר לי 4 קילומטר, אחד אומר 5 קילומטר, אז זה פחות או יותר העניין. רבותיי, אם תיקח 4 קילומטר לשעה, שאתה לא מה שנקרא מגדולי הרצים, כמה זמן לוקח לך להגיע עד הר גריזים? 15 שעות. עברו את הירדן 15 שעות, הגיעו לשם. אתה לא מדבר על בן אדם שהולך לבד עם אוזניות. אתה מדבר איתי עם שלם. עם שלם הולך ב-15 שעות, ביום אשר תעברו את הירדן, תעבור להר גריזים. גם אם תיקח את דברי הגמרא, שהגמרא אומרת בנס היה, אז אלה תגיד לי מה, מרבד הקסמים. הלכו, הגיעו שם, בנס היה. שואלת הגמרא, בנס היה? בנס. אף אחד לא תקף אותם. נכנסים מיליוני אנשים, גרים פה בארץ ישראל, לא אף אחד לא יצא לזרוק אבנים, לעשות אבנם, בקטאבים, משהו, שום דבר לא, כולם נתנו להם ללכת. אומרת הגמרא, אף אחד לא נגע בהם. למה? הראשון שהרים את היד לגעת בהם, קיבל, אומרת הגמרא, קלקול מעיים. כך אומרת הגמרא, התהפכו לה מעיים, והוא רך, סליחה מכבודכם, הוא היה צריך להתפנות לשירותים. וכך ראו שכל מי שניסה להתחיל אותם, התריז, אומרת הגמרא, וכולם ברחו והם יכלו לעבור בשקט בלי שום בעיות. טוב. כך מופיע בחז"ל, בגמרא, במסכת סוטה. רבותיי, על פי זה, ביום שהם עברו, באותו יום הם עמדו בהר גריזים בהר עיבל. אם תפתחו את ספר יהושע, זה המקור ששם מופיע, כי הרי יהושע עשה את הר גריזים והר עיבל. אם תפתחו בספר יהושע, הר גריזים והר עיבל לא מופיע בתחילת ספר יהושע. איפה זה מופיע? בפרק ח' בספר יהושע, שם זה מופיע. שם מופיע שיהושע לקח ועמד על הגריזים ולקח את זקניו ושוטריו ועשה. אם מופיע שם זקניו ושוטריו בפרק ח' בספר יהושע, לפני זה יש לך מרגלים שיצאו חרש לבדוק את יריחו, והגיעו לרחב ונכנסו שמה ושמעו וכי הוביש השם וחזרו בחזרה, ואחרי זה כיבוש יריחו, כוהנים ושופרות ושבע פעמים, וקיצור כל מה שמופיע שם, ואחרי זה מלחמת העי, ורק אחרי זה מגיע הר גריזים והר עיבל. איך נכנס שם הר גריזים והר עיבל? היה קודם יריחו, קודם מלחמת העי, לא מסתדר בכל העניין הזה. אומר רש"י במקום, אין מוקדם ומאוחר בתורה. זה היה קודם, זה כתוב אחר כך. טוב, לא כולם מסכימים לשיטה הזאת, צריך לראות ירושלמי, לא ניכנס לכל הדברים, בכל אופן למדנו מכאן. והיסוד שלמדנו מכאן, שיש לנו שלוש מקומות
שבהם נחרט ברית על התורה. איפה הם נחרטו הבריתות? איפה? האחד בהר סיני, השני בערבות מואב, אם זה ביום פטירתו של משה רבינו, כמה ימים קודם לכן, אז זה בתקופה הזאת, והשלישי בהר גריזים בהר עיבל, אם מדובר מיד כשעברו, ואם תאמר שאחרי שעברו, שלוש מקומות שאנחנו עברנו ברית, כך מופיע. טוב, אני רוצה לתת איזה צימוק מאוד יפה, והצימוק הזה באמת לכאורה אין לו פשט, באמת אין לו פשט. כתוב בחז"ל במחילתא במשפטים, כתוב בחז"ל, שלוש פעמים כרתו בני ישראל ברית עם הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא כרת איתנו ברית. בסיני, בערבות מואב, ובהר גריזים ובהר עיבל. אומרים חז"ל במחילתא דמשפטים, רבי ישמעאל אומר, מפני מה נאמר בשלושה מקומות לא תבשל גדי בחלב אמו? שלוש פעמים נכתב בתורה לא תבשל גדי בחלב אמו. אחד מופיע בתורה בפרשת משפטים, הפעם השנייה מופיע בתורה איפה? הפעם השנייה שזה מופיע, זה מופיע בפרשת כי תישא, והפעם השלישית בפרשת השבוע שלנו, פרשת ראה, לא תבשל גדי בחלב אמו. למה צריכים לומר לנו שלוש פעמים? בשביל מה שלוש פעמים? אז הגמרא אומרת, אחד לבישול, אחד להנאה, אחד לאכילה, מופיע שם שלושה דברים שהגמרא לומדת מזה. אומר הרב רבי ישמעאל, שלושה פעמים לא תבשל גדי, כנגד שלוש פעמים שהקדוש ברוך הוא כרת איתנו ברית. לכן מופיע שלוש פעמים לא תבשל בגדי בחלב אמו. מה הקשר? בגלל שהקדוש ברוך הוא כרת איתנו שלוש פעמים ברית, לכן אמר שלוש פעמים לא תבשל בגדי בחלב אמו? איפה זה מתחבר העניין הזה? מה התשובה? התשובה פשוטה. רבי חיים קניבסקי, זכר צדיק לברכה, בספרו טעם הדקרה, מביא מדרש מפורסם מאוד. המדרש אומר שבשעה שהקדוש ברוך הוא קיבל את משה רבינו בשמיים, לתת את התורה, מלאכי השרת רצו לפגוע במשה רבינו. כתוב בחז"ל הקדושים שהקדוש ברוך הוא צר קלסתר פניו של משה רבינו בפרצופו של אברהם אבינו. ואמר, מה, לא בביתו הייתם? אתם רוצים לפגוע בו? הייתם אצלו בבית, ומה אכלתם אצלו? אכלתם אצלו בשר וחלב. אומר הקדוש ברוך הוא, לא רק שהוא אירח אתכם, בבית שלו אכלתם בשר וחלב. אז מה אתם רוצים את התורה? תנה אותך לשמיים, מה תעשו בתורה? בתורה כתוב שלוש פעמים לא תבשל גדי בחלב אמו, ואתם עוד לפני שהתחלנו, אתם כבר עברתם על המצווה הזאת. לכן אומר הקדוש ברוך הוא, אתם לא יכולים לקבל את התורה. ואחד הסיבות שאנחנו אוכלים, אנחנו אוכלים בחג השבועות גבינה, חוץ מזה שזה טעים, יש לנו עוד סיבה. כי כל מה שקיבלנו את התורה זה בגלל לא תבשל גדי בחלב אמו. חלב, אומרים לך, אל תקריא חלב, אלא חלב, זה נקרא חלב אמו. טוב, נפלא ביותר, עד כאן הדברים שיש לנו כאן רמז בנושא הזה. כך כותב רבי חיים קניבסקי בספרו טעמא דקרא. לכן בכל מקום שהתורה מדברת על ברית שכרת איתנו בתורה, הוא מביא את מה? לא תבשל גדי בחלב אמו, כי מה שקיבלנו את התורה זה בזכות זה שהמלאכים אכלו בשר בחלב. כך כותב רבי חיים קניבסקי בספרו טעמא דקרא, בלא תבשל גדי בחלב אמו בפרשת משפטים. בספר תפארת ציון הוא רוצה לומר תירוץ מאוד מאוד יפה בסייעתא דשמיא, ונאמר את התירוץ הזה. כותב הרב תפארת ציון דבר נפלא. ידוע לכולם שכנסת ישראל נקראת בשם צאן, זה השם שלהם. ואתם צאני צאן מרעיתי אדם אתם, אומר הנביא. מופיע אצל בספר תהילים, נוהג כצאן יוסף, עם ישראל נקרא צאן. אחינו האשכנזים אומרים ביום הכיפורים, אנו צאנך ואתה רואינו. כך נאמר את השם, נאמר בעוד פחות מ-50 יום, כאשר נגיע ליום הכיפורים, בכל אחד מהתפילות שרים את השיר הזה, אנו צונך ואתה רואינו, ועוד כהנה וכהנה דימויים שנאמר שם באותו פיוט. מה שנוגע אלינו בעניין הזה, אומר הספר תפארת ציון, אם אנחנו נקראים בשם צון, הילדים שלנו נקראים בשם גדיים. גדיים, מאיפה אנחנו לומדים? כתוב באחז, ויקרא רבי י"א, אמר אחז, אם אין גדיים, אין תיישים. אם אין לך צון, אם אין לך גדיים, אז גם לא יהיה תיישים. רוצה שאנחנו נחשבים התיישים, והם אלה הם לא, אז לא יהיו קטנים, להם לא יהיו גדולים, אז אנחנו נקראים הצאן. כתוב במדרש תהילים, מזמור ח', מופיע גם במדרש, במדרש, איפה זה מופיע? בפרשת ויגש, על הפסוק, אם ערבת לרעך, אומר שם התנחום הפרשת ויגש. בשעה שהקדוש ברוך הוא בא ליתן תורה לישראל, הוא שאל אותם, מה אתם נותנים לי ערבון? נותן לכם תורה, מה ערבון? אמרו לו, ריבונו של עולם, האבות הקדושים, הם יחתמו ערבות. אמר הקדוש ברוך הוא, הם לא נאמנים עליי, לא רוצה חתימה של האבות הקדושים. אמרו לו, למה לא?
אמר להם פשוט מאוד, אברהם אמר במה ידע כי ירשנה, לא רוצה ממנו ערבות. יצחק אבינו כתוב, ויהב יצחק את עשיו כי ציד בפיו, ואני כתוב בנביא, ואת עשיו שנאתי, אם הוא אוהב את מי שאני שונא, לא רוצה אותו ערבות, לא רוצה ממנו חתימה. יעקב אבינו אמר, נסתרה דרכי מהשם, לא רוצה ממנו חתימה. מי חתימה? אומר לו, בואו, תביאו ערבים חדשים. עם ישראל אמר, ערבים חדשים, אין בעיה. נביא לך את, נביא לך את, את הילדים שלנו, הילדים שלנו ערבים. בוא, הילדים זה דבר טוב. הדאוד הכתיב, מפי עוללים ויונקים, ייסד את האוזן, אוזן התורה, שנאמר השם עוז, לעמו ייתן, השם יברך את עמו בשלום. אז הילדים זה ערבות, יפה מאוד. אומר הספר תפארת ציון, נראה לי דבר יפה. קדוש ברוך הוא אמר בכל פרשה, שקדוש ברוך הוא קראת איתנו ברית, מופיע מיד על המקום, לא תבשל גדי בחלב אמו. למה? הגדיים זה אל הילדים, האימהות זה אנחנו, אנחנו נקראים האימא, אנחנו הצון, הילדים זה הגדיים. אומר הקדוש ברוך הוא, תקיימו את הבריתות שאתם חתמתם להם, ברית בסיני, וברית בארבות מואב, וברית בהר גריזים והר עיבל. תיזהרו בבריתות האלה, למה? כי אם לא תיזהרו בבריתות, יש לי ערבות. מי הערבות שלי? הילדים. אז אם אתם לא תקיימו, אני צריך לבשל את הילדים בחלב של האימא שלהם. לכן נאמר, לא תבשל גדי בחלב אמו, זאת תהיה התוצאה. איפה מופיע הברית הראשונה? הברית הראשונה מופיעה בפרשת משפטים, שם כתוב שהוא לקח את דם הברית ויזה על עם ישראל, והוא קרא מתוך ספר הברית. איפה זה נמצא? בפרשת משפטים. לכן שם נאמר, לא תבשל גדי בחלב אמו. איפה הפעם הנוספת שיש לנו, לא תבשל גדי בחלב אמו? בפרשת כי תישא. למה יש לנו פרשת כי תישא? כותב רבינו בחיי, שלאחר שעם ישראל עשה את העגל, התבטל הברית הזאת שחתם איתנו בהר סיני, אז היו צריכים לכרות ברית חדשה. לכן בפרשת כי תישא, אחרי שהתבטל חטא העגל, היו צריכים לכרות ברית חדשה. לכן נאמר שמה, בפרשת כי תישא, לא תבשל גדי בחלב אמו, להזהיר אותנו עוד פעם על הילדים, עכשיו אני צריך ערבות, שאתם לא תעברו על התורה הקדושה. איפה הפעם השלישית? פרשת השבוע שלנו. על מה פרשת השבוע שלנו? כי כאן אנחנו קורטים ברית בהר גריזים, והר עיבל, זה פרשת השבוע, חוזרת התורה, לא תבשל גדי בחלב אמו. עד כאן יש לנו שלושה פירושים, מה הקשר בין לא תבשל גדי בחלב אמו, לבין הבריתות שהקדוש ברוך הוא קראת איתנו. טוב, כדי להעביר הלאה, להמשיך הלאה, אנחנו צריכים באמת להיכנס לתוך סוגיה, ואני לא בטוח שנספיק אפילו להתחיל לגרד אותה. אז לכן בוא רק נאמר כמה פירושים דקים, ובעזרת השם נסיים את השיעור להיום. שאלנו בתחילת השיעור, מה זה ראה? ראה אנוכי נותן לפניכם היום, איך אתה יכול לראות? אתה יכול לראות דיבורים? ומה הכוונה ראה? כך שואל הספר באר יוסף, ועוד מפרשים. כותב הרב רבי שמשון רפאל הירש, וקדם לו חוט של חסד, וקדם לשניהם ספר שנקרא עמק המלך. כל אחד בדרכו, אבל הראשון שראיתי את זה, ראיתי את זה של הרב רב שמשון רפאל הירש, השני שראיתי את זה בחוט של חסד, ואחרי זה בחוט של חסד הוא מפנה לילקוס הראובני שמביא את זה בשם עמק המלך. אז אני אומר את זה כסדר ראייתי, כי זה פרשה הזאת ראה, לא לפי הסדר של הימים, אז כן לפי מה שראיתי ראשונה. כותב הרב שמשון רפאל הירש, אני רוצה לגלות לך סוד. ההר שנקרא הר גריזים, הוא הר פורח ומלבלב. צומחים עליו עצים, וברוך השם הוא מוציא פירות, ויש בו מטעי זיתים, דברים יפים מאוד יש שם. זה הר פורח ומלבלב, הר עם מלא פרחים ומלא. לעומתו הר עיבל, הר צחיח, לא גודל שם, אפילו לא סביונים לו. שום דבר לא גודל. הר קרח, צחיח, שממה, ההר הזה. אומר הקדוש ברוך הוא, כותב החוץ של חסד, ראה, מה ראה? נותן לבניכם היום ברכה וכללה, אומר רש"י, הר גריזים והר עיבל. מה יש לראות? מה יש לראות? תראה את הר גריזים כמה הוא פורח שיש לו ברכה, ותראה את הר עיבל כמה הוא דפוק שיש לו כללה. לכן אומר הקדוש ברוך הוא, תראה, איך תראה? לא בברכה וכללה שאני אומר לך. תראה את הר ברכה. הר ברכה זה הר ברכה, זה הר הזה. ההר שבו הקדוש ברוך הוא הר גריזים שהוא בירך את ישראל. ההר ברכה הזה הוא כנגד זה שהוא פורח ומלבלב, והכל נעשה הכי טוב שבעולם. והר השני, הר עיבל, לא צומח בו, אפילו לא כלניות לא סובב, אפילו לא סביונים, שום דבר לא. שום דבר לא גודל, שאפילו חמצוצים אין שם, אין שם מה לחפש בכל ההר הזה. גורניש מתניש, הוא אומר, כך אני ההר של כללה. לכן הוא אומר, ראה, נוחים לפכם היום ברכה וכללה. אומר הרב רבי שמשון רפאל הירש, בוא תתבונן. הגשם, זה לא תגיד שיש הר אחד שנמצא בקרמל, והר אחד נמצא בתבור.
או תיקח אחת בקרמל ואחת, תגיד, בקרמל ירד גשם, ואילו בגריזים לא ירד גשם. אתה אומר, בתבוד ירד גשם, בקרמל לא ירד גשם. אבל הר גריזים והר עיבל אומרים אחד ליד השני, שיורד גשם, יורד גשם על כולם. ירד, אז אותו גשם שירד בהר גריזים, ירד בהר עיבל. יפה מאוד. אותו טל שירד בהר גריזים, ירד בהר עיבל. אותם דבורים שהביאו את הצוף מפרחים אחרים להר גריזים, יכלו להעביר להר עיבל. הכל עבר אותו דבר. אז איך יכול להיות שאותו גשם יורד, אותו טל יורד, אותו אבקה של פרחים שעוברת על ידי הדבורים, יש בהר הזה ובהר הזה, זה יש בו פרחים וזה אין בו. מה התשובה? זה כללה וזה ברכה. זה מה שהקדוש ברוך הוא רצה להראות לנו. על שניהם אותו דבר, שניהם היו במעמד הר סיני, שניהם גרים באותו בניין, אחד מבורך ואחד מקולל. למה? כי זה מקבל את מצוות השם, וזה לא מקבל את מצוות השם, אז הוא מבורך והוא מקולל. אומר עד כאן דברים של הרב רבי שמשון רפאל הירש. בספר חוץ של חסד הוא אומר את אותו דבר, הוא אומר את אותו דבר, וזה ירד גשם וזה פרח וזה היה, הכל בסדר גמור, והשני הוא אומר שום דבר לא. הוא אומר זה מה שכתוב כאן בפסוק, ראה אנוכי נוטה לפניכם היום ברכה וקללה. אומר מה כתוב? את הברכה על הר גריזים והקללה על הר עיבל. אומר רק הכתוב, אומר הקדוש ברוך הוא, אלוהמה בעבר הירדן, שני הערים האלה הם שניהם בעבר הירדן. לא תגיד לי אחד נמצא בגלבוע והשני נמצא בבאר שבע, שניהם אותו מקום בעבר הירדן, שניהם אחרי דרך מבוא השמש, השמש זורחת שם. אם השמש זורחת לא תגיד שאין לו אפשרות לגדול, יש לו שמש. איפה הוא יושב? בערבה מול הגלגל אצל אלוני מורה. אלוני מורה מי היה גר שם? אברהם אבינו. זה כתוב בחז"ל. ולמה נקרא אלוני מורה? שהכל היה מלא אלונים, והמברינו יצא לחופש ונח בין העלונים האלה, אומר המדרש, שרצה לשבת בהתבודדות, הלך בין העלונים וישב ולמד שם, אז המקום פרח. אז איך יכול להיות, שואל החוץ של חסד, אלוהמה בעבר הירדן, בו זה שמה מהשמש, וגלגל ונונה מראה, אז איך יכול להיות אחד בלי פרחים והשני עם פרחים? אתה יודע למה? כי הוא ברכה והוא כללה. ולכן שאתה בא כאן רבותיי, אדם שהוא חושב שהוא מקולל, הוא רק צריך לסובב את הפנים שלו להר גריזים, ויש לו כבר מיד את הברכה. באים לחודש התשובה, שום דבר, אתה מרגיש שדפוק, תסובב את הפנים שלך להברכה, הברכה יביא עליך את הברכה, לשנה טובה וכתיבה וחתימה טובה, ואז אתה תראה שאתה תפרח ותסגזג בדיוק כמו שהיה בהר גריזים, ויהי רצון שבעזרת השם, נזכה כולנו שבת מברכים חודש אלול, שיחדש עלינו הקדוש ברוך הוא את החודש הזה, לטובה ולברכה, ונזכה בעזרת השם לשוב בתשובה שלמה, ונזכה לגאולה השלמה במהרה בימינו, אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, לפיכך יבא להם תורה ומצוות, שנאמר, אדוני חופש למען צדקו, ידיד תורה ויאדיר.